תחקיר מיוחד, המכרז של ישראל ביתנו, רוצה עבודה, ספק מצביעים. 25 человек, кто готов проголосовать на выборах за Либермана. За каждого этого человека вы получите 10 шекелей. За каждого. בוועדת הבחירות שוקלים לפתוח בחקירה. שלום לכם וערב טוב. בעוד 41 יום התקיימו הבחירות לכנסת, וזה בדיוק הזמן שבו המפלגות עסוקות בשיבוץ אנשים מטעמן לוועדות הקלפי השונות. בישראל ביתנו, חלק מרשימת הליכוד ביתנו, מצאו דרך יוצאת דופן לאתר אנשים לוועדות. הם משלמים למי שמספק מצביעים. בוועדת הבחירות המרכזית כבר מעלים הערב חשש לעבירה על חוק הבחירות. התיעוד המיוחד בכתבתם של ניק קוליוכין ונדב פרי. הנה לפניכם הצצה, כך נראה את הפוליטיקה של הבחירות מאחורי הקלעים. ברוכים הבאים למכרז של ישראל ביתנו. אתם תספקו להם מצביעים ביום הבחירות, והם יספקו לכם פרנסה. Значит, мы решили создать такие рабочие места и дать вам возможность, кто захочет, поработать в день выборов. Количество мест ограничено. Поэтому мы решили сделать вот такой тип конкурса. זהו לאון לטיננסקי, איש ישראל ביתנו, מספר 34 ברשימה המשותפת עם הליכוד. פעם הוא בכלל היה חבר כנסת מטעם מפלגת העבודה, אבל עכשיו זה לא משנה. אתמול בערב הוא נפגש עם קבוצה של כמה עשרות דוברי רוסית ששמעו על המכרז והחליטו לברר מה נדרש מהם כדי לקבל עבודה ביום הבחירות. Что вам нужно сделать? Вам нужно найти, выявить 25 человек, кто готов проголосовать на выборах за Либермана, за Исраэль Бейтену, за Ликуд Исраэль Бейтену. Ответственность за то, чтобы эти люди пришли. Потому что мы вам обязуемся, с вами подписываем договор о том, что вам заплатим то, что обещаем, а вы из своей страны, да? Джентльменское соглашение, обещайте то, что эти люди придут и проголосуют. כל מפלגה המיוצגת בכנסת מקבלת כסף מהמדינה כדי לשלם לפעיליה בעבור עבודתם בוועדות הקלפי. בישראל ביתנו מצאו את הדרך להפוך את העניין לעסק משתלם אלקטורלית. הם מעבירים את השקלים רק למי שנותן להם מצביעים. Те, кто выиграет эту ставку, те, кто получит эту ставку, будут работать на избирательном участке в качестве члена избирательной комиссии. Если кто-то уже бывал, там наверняка знает, о чем идет речь. Половина ставки, 8 часов, вам оплачивается 800 шекелей. Где-то за 6, максимум 7 часов получите 300 шекелей. Работа не тяжелая. Естественно, работа очень легкая. Каждый из вас это делал, может быть, уже и 1000 раз. Первые 600 человек, которые отправили, могут получить ставку на 800 шекелей за 8 часов. Все следующие, кто будут отправлять, у них есть два варианта. Либо получить за своих людей просто деньги за каждого человека, либо получить ставку, другую уже, 300 шекелей за 6 часов. Вы можете на свое имя нам дослать по электронной почте эти еще дополнительные 20 или 30, сколько у вас есть человек, со всеми этими данными. И за каждого этого человека вы получите 10 шекелей, за каждого. Набрали 60 человек, получили 600 шекелей. Набрали 100 человек, получили 1000 шекелей и так далее. וכך כולם יכולים להרוויח. הפעילים יקבלו שכר נאה בעבור עבודה קלה, ובישראל ביתנו, הליכוד ביתנו לצורך העניין, יהיה ביום הבחירות מאגר יקר ערך, עם שמות ופרטים של תומכים. Сразу предупреждаю, особенно молодежь очень любит, ни в какие ДП-ЗААФ, адреса и номера телефонов, да, это не пойдет, потому что мы проверяем, мы разговариваем с этими людьми, естественно, электронный адрес. ספק אם על השיטה הזו חשבו בוועדת הבחירות המרכזית כשביקשו מהמפלגות לשבץ אנשים לוועדות הקלפי, ועדיין כשבישראל ביתנו מבטיחים, הם גם משלמים. ככה זה במפלגה שבה מילה זו מילה. נדב, אלה התמונות, ויש כבר תגובה של ועדת הבחירות המרכזית. כן, באמת תמונות שאנחנו לא רואים בדרך כלל מהחדרים האחוריים של הפוליטיקה, אבל מה שמעניין במיוחד בסיפור הזה זה התגובה שמשגרת אלינו הערב ועדת הבחירות המרכזית, וכך נאמר, על פניו הדברים מעלים חשש לעבירה
על סעיף 122 לחוק הבחירות, והם מצדיקים ברור על ידי רשויות אכיפת החוק. נבקש, זה הם יבקשו מאיתנו, כי החומר יועבר אלינו לצורך פנייה ליועץ המשפטי לממשלה, על מנת שהדברים יתבררו. עכשיו הם מדברים על סעיף 122 לחוק. מה אומר בין היתר הסעיף הזה? עונשים על המציע שוחד על מנת להשפיע על בוחר, להצביע או להימנע מלהצביע. המבטיח לבוחר עבודה אם יצביע או יימנע מלהצביע בעד רשימה מסוימת. שוחחנו עם אנשים בוועדת הבחירות המרכזית ואמרנו להם, לכאורה זה לא הסיפור כאן. כאן הם מבקשים מפעילים שלהם להביא להם את המצביעים, והם ייתנו את הכסף לפעילים, לא ישירות למצביעים. אמרו לנו בוועדה, עדיין צריך לברר את העניין, והנה ראית את התגובה שלהם. עכשיו צריך לומר, ישראל ביתנו עדיין לא נתנה לנו תגובה רשמית, אבל אומרים באופן לא רשמי, אין בזה בעיה חוקית. כאמור, בוועדת הבחירות המרכזית חושבים שהתמונה קצת יותר מורכבת, אבל מעניינת מכולם היא התגובה של ליאון ליטיננסקי, מספר 34 ברשימת הליכוד ביתנו, הדובר המרכזי באירוע שתיעדנו אתמול במצלמה נסתרת. זה מה שהוא אומר לנו הערב. אני לא מכיר כזה מכרז ותחרות, כל אחד עושה את העבודה שלו. אני לא מכיר דבר כזה, אני יודע, אני עובד עם הפעילים שלנו, יש אנשים ותיקים שכבר לא פעם עבדו ביום בחירות כמשקיפים, יש אנשים אז אין כזה קטע של אתה תביא לי מצביעים ואני אביא לך עבודה ביום בחירות? לא, אני לא מכיר דבר כזה. וזה אותו איש מהכתבה. לא מכיר. נדב, תודה. תודה. רועי שרון, כתבנו בשטחים, אתה מצטרפת אלינו כעת עם דיווח על פלסטיני חמוש באקדח שנורה ונהרג סמוך לחברון לפני שעה קלה. נכון, ככל הנראה נמנע פיגוע קשה בין קריית ארבע לחברון, סמוך לשעה 7:30 מגיע פלסטיני למחסום בין קריית ארבע לחברון, סמוך למערת המכפלה. הוא נדרש על ידי שוטרי מג"ב להזדהות, אבל במקום זה הוא שולף אקדח, הוא מכוון לאחד השוטרים, שוטרים של מג"ב. לוחמת של משמר הגבול שעומדת גם היא במחסום, שולפת את הנשק האישי שלה ויורית במחבל, בפלסטיני. הוא נהרג במקום ומתפתחות שם הפרות סדר. בצה"ל עדיין מתחקרים, אלה פרטים ראשונים, אנחנו מסייגים את זה, בצה"ל מתחקרים את האירוע, גם במשמר הגבול